ואלה הציורים שלה. זה הציורים של טלי. אני שומעת פה את הציור. לא, די. אלה ציורים שטלי עשתה. היא אהבה מאוד את התוכנית X-File בטלוויזיה. תיקים באפלה. תיקים באפלה. בחדר שלה על הקיר ציורים ששרביטה בחן הומוריסטי, עדות לכישרון שרק התחיל לקבל תווי מתאר. זה שרבוט ציור בלי תיקונים. בפעם אחת היא מציירת, והיא לא מתקנת, אין פה תיקונים בכלל. במובן מסוים היא השאירה לכם משהו חקוק על הקיר. אחי, אחי, אחי. לכן כשאנחנו עושים תיקוני צבע, את זה אנחנו לא מורידים. כי אי אפשר להוריד את זה. אנחנו, זה איתנו כבר 20 שנה. פתאום שמענו יריות, יריות של נשק אוטומטי. זה היה יום חמישי, צהריים. טלי הייתה בדרכה הביתה מהבסיס, ככה ידענו. שמענו שהיה איזשהו פיגוע, אבל זה היה כזה... בהתחלה לא ייחסנו לו משמעות גדולה. עמדה אדומה של צנחנים, נעליים צבאיות ומדי צהל תקנים היו התחפושת המושלמת לפיגוע הרצחני בתחנה המרכזית של עפולה. טלי ישנה באוטובוס. ואז האירוע היה זה שמחבל התחפש לצנחן, ועם רובה אוטומטי ירה בתחנה המרכזית, ופגע עם טלי עם כדור אחד בראש. חמוש ב-M16 ארוך, הוא לא חיכה הרבה עד שהחל בערי אוטומטי מסיבי לכל הכיוונים. היא עדיין הילדה של אבא, 20 שנים עברו מאז, וטלי נוכחת בזיכרון, נוכחת בתמונות, נוכחת בעיקר בריק שהותירה אחריה. הכיסא של טלי היה איתנו תקופה ארוכה, כיסא ריק ליד שולחן האוכל תמיד. היה לה צחוק מתגלגל, אנחנו תמיד אהבנו לשמוע אותה, יושבת עם חברים בחוץ או בחדר שלה, וצוחקת, והצחוק היה מדבק. אנחנו לא היינו נוכחים, לא עומדים לידה, אבל שומעים את הצחוק ואנחנו היינו מתחילים לצחוק. זה סוג של נכות. אתה לא רואה את הנכות אצלי, לא חסרה לי יד או רגל, אבל יש לי פצע מדמם בלב. נטע הייתה בת 14 כשטלי נרצחה בפיגוע בעפולה ברביעי באוקטובר 2001. שנים רבות נסחת המילים בראשה, עדיין חשישה לכתוב אותן שורות שורות על הנייר. אני חושבת שרק בשנה האחרונה יש לי את האומץ לשבת ולכתוב שיר לזכרה, כי זה משהו שפשוט התקשיתי להביע את עצמי. אולי זה הגיל, אולי התחושה שהגיעה העת לשחרר את טלי אחותה, להיפרד ממנה. השיר הוא נקרא בלי להיפרד, כשבאיזשהו מקום הוא... הכוונה להיפרד. הכוונה היא להשלים עם זה שהיא איננה, ולאפשר לעצמי לחיות לצד זה. הפחד הכי גדול הוא לשכוח. נבחה לשכוח את הצחוק ואת הריח, ריח שכחתי. אז עדיין יש בגדים שהם כבר לא מריחים כמו הריח שלה, אבל הם עדיין נמצאים. את השיר הלחינה מיכל חוטר, גם היא אחות שקולה. מחבל אחד שחדר דרך הגדר, הקיף את בניין הישיבה וחדר למטבח ממזרח. אחי הגבריאל נרצח בפיגוע בערב שבת, ב-27 בדצמבר 2002. הגיעו שתי מחבלים לישיבה, והתנדב בחדר אוכל עם עוד 4 חברים, ונכנסו למטבח שתי מחבלים וירו בכל 4 המתנדבים. איך הגבת? הגבתי דרך מוזיקה. רצתי מהבית, הלכתי לפרדס, לשמורת טבע. וזכרתי שאח שלי אמר לי, אחרי שמתים, הנשמה שלך עוברת במקומות שבו היא אוהבת או מכירה. ופשוט דמיינתי אותו גם שם, מבקר גם אותנו, ופשוט שרתי. הלכתי עם הסידור, לא אחת ללכת לבית הכנסת, לא אחת שיסתכלו עליי, פשוט הייתי צריכה להתבודד ולשיר. שרתי את כל הכאב שלי. היום,
מיכל ונטע נפגשו במהלך פעילות משותפת בארגון משפחה אחת המסייע לנפגעי פעולות טרור. הייתי אומרת למיכל, מיכל, יש לי חלום להוציא שיר שינציח את, את אחותי, שינציח את אחיך, שיהיה חלק בלתי נפרד מאיתנו ומהמוזיקה שלנו, וזה מדהים שהנה זה קורה. כשנטע שלחה לי את השיר הזה, פשוט קראתי את זה, שלחה את זה כהודעה, קראתי את המילים ואני כולי בבכי, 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 זה כאילו... זה מילים שרואים שאחות שכולה כתבה את זה, ואני גם אחות שכולה, וזה, היא כאילו נוגעת בול, ופשוט התיישבתי ברגע ששלחה לי את זה, התיישבתי על הפסנתר, זהו, אני פשוט באה המנגינה. בתיאום עם נטע, היינו עם ההורים שלה כשהשמיעה להם בפעם הראשונה את השיר שלה. את ואני בפרדס ליד הבית, היינו מציירות הרים גבוהים ללא גבולות. שוב מביטה בך מה לקחה, העיניים מתמלאות, צפים עולים בזיכרונות. את איתי לצידי מובילה לא הייתי מוכן לכזה דבר. לא ידעתי שהתגובה תהיה כזאת קשה. ציפיתי שהם יתרגשו. לראות את אבא שלי בוכה זה קשה לי תמיד. זה מבחינתי הדרך הכי טובה בעולם להנציח. זה שיר, זה משהו שהולך איתך תמיד, זה משהו שילווה אותי כל החיים. מתגעגעת.